מה שלומכם? אני ליאון, למי שלא מכיר, מתעסק במסחר אלקטרוני, במיוחד מאי-ביי מזה 4 שנים, בהצלחה רבה. והיום אני הגעתי לחיפה, העיר שאני כל כך אוהב, כדי לבקר את הבן אדם הכי חשוב בעסק שלי, שזה רואה החשבון שלי. בלעדיו העסק שלי לא יכול להתקיים. ואני ממליץ גם לכם, למי שמתעסק באי-ביי, בדרופשיפינג או כל עסק אחר בעולם, תמיד תנהלו את העניינים הכספיים, את הפיננסיים שלכם בצורה הכי ישרה, הכי הגונה, כי כמו שאני תמיד אומר, דרופשיפינג אי אפשר לעשות מהכלא. אז חברים, אנחנו הגענו, ואני מנהל את כל העניינים שלי במשרד רואי החשבון של רמי פררו, המשרד הכי גדול בצפון, הכי מקצועי בצפון. הגענו היום ואני רוצה להכיר לכם את רמי, להתקיל אותו בכל מיני שאלות, לשאול אותו גם שאלות שאתם שלחתם לי וביקשתם שאני אשאל אותו. טוב, אז יאללה, בואו אחריי. רמי, בוקר טוב. אהלן, מה שלומך? מזמן לא התראינו, איזה כיף. חברים, אז זה רמי, אני הולך עכשיו להכין איתו את כל השאלות, לשאול אותו את כל הדברים הקשים והחשובים, אז תכף נתראה. ביי בינתיים. טוב, רמי, אז בוקר טוב עוד פעם. בוקר טוב. נעים מאוד. תמיד כיף לי לפגוש אותך. ובאתי היום לא רק כדי לתת לך את כל המסמכים שלי ואת כל החשבוניות וכל מה שצריך. יש לנו הרבה אנשים, מאות אנשים שהם יחסית חדשים, שעדיין לא פתחו עסק, הם לא יודעים כל כך מה ולמי לפנות ולמה בכלל צריך. אז הייתי שמח אם היית מסביר לנו טיפה על כל העניין הזה של הנהלת חשבונות. והכנתי לך פה כמה שאלות, אם אתה לא מתנגד, ככה להתקיל אותך בכמה דברים. אז נתחיל? בבקשה. אוקיי, אז השאלה ששואלים אותי הכי הרבה, באיזה שלב אני בכלל צריך לפתוח עסק ולהתחיל לדווח לרשויות? אוקיי, השלב שבו צריך בעצם לפתוח את העסק הוא קודם לקבלת כספים מלקוח. כלומר, כל עוד אתה מבצע פעילויות ואין תנועה של כספית, לא נכנס כסף וכולי, אתה לא חייב לפתוח. ברגע שמזכים את החשבון שלך בתמורה כנגד שירות שביצעת, באותו רגע בעצם אתה צריך להתחיל לדווח לרשויות המס. מה זה רשויות המס? יש לנו בעצם פה עניין עם 3 גופים. הראשון שבהם הוא מע"מ, שחייבים לפתוח תיק במע"מ. פתיחת תיק במע"מ צריכה להיעשות מיד, ולא לחכות פרק זמן ארוך. צריך לדווח למע"מ על העסקאות, בין אם הן פטורות, בין אם הן חייבות במס. עוד מעט אני אפרט ויסביר מה ההבדל. באותו מעמד צריך גם להודיע למס הכנסה, שבעצם התחלנו לפעול כעצמאי, וכדאי מאוד גם להודיע למוסד לביטוח לאומי, שאנחנו עובדים כעצמאים, ולשלם את כל התשלומים הנדרשים בהתאם לחוק. אוקיי, אז אם אני התחלתי עכשיו עסק ואני סוחר באי-ביי, עושה דרופשיפינג ויש לי רק 2 עסקאות בשבוע, אני צריך לפתוח עסק או שאני פטור במע"מ יש אפשרות לפתוח תיק כעוסק פטור. עוסק פטור הוא עוסק בעצם שהמחזור עסקאות שלו נכון לשנת 2017 נמוך מ-98,707. דהיינו, כל עוד המחזור העסקאות שלך נמוך מהסכום הזה, אתה עוסק פטור, אתה פטור מלדווח למע"מ במרוצת השנה. מדי שנה מע"מ שולח בקשה לעדכן אותו במחזור העסקאות, וכל עוד אתה עומד בפרמטר הזה, שאתה פחות מ-98,707, אז אין לך עניין עם מע"מ, אתה לא חייב לשלם מע"מ, ואתה גם לא רשאי לדרוש ולהתקזז במע"מ תשומות. מי שהמחזור עסקאות שלו עבר את הסכום הזה, מוגדר כעוסק מורשה, ואז הוא כן חייב לדווח למע"מ, הוא מגיע למע"מ, פותח תיקים, או אנחנו במשרד עושים את זה עבורו. כדי לפתוח תיק כמובן צריך למלא טופסיאדה הנדרשת, לצרף תעודת זהות, צילום צ'ק שמאשר שיש חשבון בנק, והוא נקרא עוסק, הוא מקבל מספר, שזה בעצם מספר תעודת הזהות שלו,
ומתחיל לדווח, יקבל גם פנקס, וידווח למע"מ אחת לחודשיים, אם המחזור הכללי שלו בשנה נמוך מ1.5 מיליון, אם המחזור שלו בשנה עולה על 1.5 מיליון, הוא מחויב להגיש דוחות למע"מ מדי חודש. באותו מעמד יש לפתוח תיק גם במס הכנסה, ולהודיע לביטוח הלאומי, למוסד לביטוח לאומי, שהתחלת לעסוק כעצמאי, כדי שתהיה מבוטח אם יקרה משהו. רציתי רק להעיר שבהתאם להוראות ניהול ספרים, יש כזה דבר שנקרא הוראות ניהול ספרים, שמסחר קמעונאי אלקטרוני באמצעות האינטרנט מחייב ניהול ספרים לפי תוספת. קוראים לזה, יש תוספות, יש מספר תוספות, 15, מחייב לפי תוספת ג' שזה קמעונאים, וצריכים לנהל מספר, התוספת הזו בעצם מפרטת מה אותו בעל עסק, אותו בחור שעובד באינטרנט חייב לנהל, אז בין היתר הוא צריך לנהל ספר תקבולים תשלומים, להוציא קבלות או חשבוניות, לשמור תיעוד של חוץ, של ספקים שהוא רוכש ומוכר, ולהמציא בעצם את כל המסמכים שבהם הוא מנהל את העסק שלו, מצד אחד את הקניות ומצד שני, וההוצאות, מצד שני את ההכנסות. הייתי רוצה רק להרחיב את הדיבור מעט על הוצאות. בעיקרון, כל ההוצאות שהוציא אותו בעל עסק לטובת העסק שלו מוכרות לפי, קוראים לזה, יש משהו שנקרא פקודה, ושם מפורטות איזה הוצאות מוכרות, אז כל הוצאה שהיא הכרחית לצורך ייצור ההכנסה, בעצם נרשמת ההוצאה, אבל יש הוצאות שלא כולן מוכרות, ויש הוצאות שמוכרות, לדוגמה, שכר דירה למשרד, תשלום לרואה חשבון, הוצאות חשמל וכולי, מוכרות במלואם. יש הוצאות שמוכרות באופן חלקי. לדוגמה, הוצאות שיש בהן איזו טובת הנאה אישית, כמו הוצאות רכב, שאתה גם נוסע באופן פרטי, או הוצאות טלפון נייד, או עבודה מהבית. לא כל ההוצאות של הבית אפשר, למשל להוציא חלק מהוצאות חדר אחד שמשמש אותך בעסק, אפשר לתבוע את האינטרנט, את ההוצאה החלקית בגין ארנונה וכיוצא בהן. יש גם הוצאות שהן לא מוכרות בכלל, כמו כנסות, כמו הוצאות של ארוחות במסעדות, מס הכנסה לא מכיר בהן. ויש את ההוצאה האחרת שנקראת הוצאה הונית, שבעצם זה נכסים שרוכשים כמו רכב, או כמו פלאפון עצמו, שאז מס הכנסה בהוראות, יש לו תקנות שאומרות, מדי שנה תפחית חלק מההוצאה, למשל רכשת רכב, בסכום של 100,000 שקל, אז מס הכנסה מתיר לך מדי שנה לתבוע הוצאה של 15%, 15,000, הוא לא יכיר לך בכל ההוצאה בשנה אחת. רמי, נסעתי לפני שבוע לפגוש ספק בתל אביב, אז הדלק בעצם זאת הוצאה מוכרת, נכון? הדלק, הוצאות האגרה, רישיונות, דלק, טיפולים ברכב, הכל מוכר, וגם פחת על הרכב מדי שנה בשיעור 15%. אוקיי, ובזמן שישבתי עם הספק בבית קפה, קיבלתי כנס על חנייה. זה גם מוכר? הכנסות לא מוכרות, כנס לא מוכר בשום זה, קיבלת כנס את העבירה. מס הכנסה לא... איזה בסה. לא מאשר לך, לא נותן גושפנקה חוקית לעבירות. הבנתי. טוב, זה באמת מעניין מאוד. אז לפי מה שאני הבנתי ממך, ברגע שיש לי תקבולים, הכסף יוצא, הכסף נכנס, אני צריך לפתוח עסק, נכון? אין לי אפשרות לצבור בפייפל כל מיני כספים, אחרי שנה להחליט שטוב, בא לי להפוך את זה לעיסוק מרכזי, ועכשיו אני ממש חייב מהשלב הראשוני. נכון, אתה חייב לפתוח עסק, יש נושא של אי רישום תקבול, ובמידה ורשויות המס בעצם יגלו שניהלת עסק ולא רשמת ולא פתחת תיקים, אז הסנקציות הן מאוד חריפות, ואתה עלול להתקל בפסילת ספרים והטלת קנסות והטלת קנס מנהלי, שזה סכומים לא מבוטלים של אלפי שקלים. אז חבל להיכנס לסאגה הזאת, ורצוי להיות חכם ולפתוח תיק קודם ולהימנע מבעיות מהסוג הזה. אוקיי, רמי, ומה אתה יכול לספר או ללמד אותנו קצת, לתת איזושהי עצה על אנשים שעושים דרופשיפינג, זאת אומרת לא מחזיקים סחורה כמוני, מתווכים, קונים מאיזשהו ספק בארצות הברית, קונים באמזון, מוכרים באי-ביי, מה הקשר שלנו למע"מ, למס הכנסה, מה אנחנו בעצם, איך אנחנו נחשבים? הרעיון הוא כזה שעל עסקה, מתן שירות או מכירת נכס זה בגדר עסקה לעניין מע"מ. עסקת מתן שירות באמצעות האינטרנט על ידי עוסק, כך נקרא האיש,
אשר מקום מגוריו בישראל או מכירת נכס על ידי תושב ישראל מוגדרת כעסקה, הן עסקאות חייבות במע"מ לכאורה. אבל יש מע"מ, כשאתה נותן שירות לתושב חוץ, בחוק מע"מ, לפי סעיף 30א5 ו-30א7, אני לא אעלה אתכם, יש פטור, כלומר, הרשויות בישראל מנסות לעודד יצואנים, וברגע שאתה בעצם עושה שירות, עושה עסקה או נותן שירות ללקוח שהוא לא תושב ישראל, ואתה רוכש את הנכס שלו בישראל, בעצם המע"מ שמוטל עליך הוא מע"מ 0. אבל יש מספר פרמטרים שאתה צריך לעמוד בהם, שהתשלום הוא במטבע חוץ, הוא נכנס לחשבון במטבע חוץ וכו'. אז, ואם אתה עוסק מורשה, אני רק רוצה להוסיף, יש לך יתרון גדול שאתה גם רשאי ויכול לקזז את מע"מ התשומות שבעצם צברת תוך כדי המתן שירות. לדוגמה, רכשת מוצרים, שכרת משרד, שילמת לרואה חשבון, כל המע"מ התשומות האלה, אתה רשאי לקזז אותם, ואם אין לך ממה לקזז, אתה תקבל החזר. רמי, כמה מס משלמים בעסק הזה? מישהו סוחר מתחיל שאין לו עדיין הרבה עסקאות, הוא לא מרוויח אולי 1,000 שקל בחודש, הוא גם צריך לשלם מס? אוקיי, אז המס המוטל על יחיד הוא מס פרוגרסיבי, דהיינו הוא גדל עם ההכנסה. לדוגמה, בשנת 2017 עד 6,220 ש"ח משלמים 10% מהמחזור, מ-6,221 עד 8,920 14%. זה נקרא פרוגרסיבי. מ-8,921 עד 14,320 20%. וכך זה עולה. אנחנו מדברים על סכומים חודשיים כמובן. מעל 53,334 אתה מגיע כבר ל-50%, ויש עוד 3% נוספים אם ההכנסה תעלה. אבל מנגד, מגיעים לך נקודות זיכוי. נקודת זיכוי שעבר 215 ש"ח בחודש, ומגיע לכל תושב ישראל 2 נקודות זיכוי, 0.25 נקודה עבור נסיעות עם אישה, אז עוד 0.5 נקודה, וכמובן על ילדים. ילדים מגיעים עוד 0.5 נקודה, תלוי בגיל שלו וכו'. דהיינו, מי שמרוויח סדר גודל אחרי, כלומר, ההכנסות שלו, בניקוי ההוצאות שלו, נשאר לו בשורה, בבוטום ליין, נשאר לו רמה של 6,000, 7,000, 8,000, שכמעט ולא חייב במס. הוא מס מינורי, או אם הוא נשוי ועם ילדים, אז אין בכלל מה לדבר על מיסים. מאידך, יש פה את הביטוח הלאומי, והביטוח הלאומי לא נותן את ההקלות האלה, וביטוח לאומי משלמים על הכנסות שעד כ-43,000 שקל, חלק עד ההכנסה, חצי מההכנסה ממוצעת במשק, זה 4,000 ומשהו ש"ח, משלמים 4.55%, ומעבר לזה משלמים 17%. אוקיי, זה אומר שסוחרים חדשים שעדיין לא עושים הרבה עסקאות, לא מרוויחים הרבה כסף, אולי 1,000-2,000 שקל בחודש? בוודאות לא יצטרכו לשלם מיסים, חשוב להקפיד, לשמור את כל המסמכים, שיאששו ויאמתו, יתמכו בהכנסה שלהם, את החשבוניות שהם הוציאו ללקוחות שלהם, ואת החשבוניות והמסמכים, הסמכתות שהם קיבלו מהספקים ונותני השירותים שלהם. רמי, מה עושה בין סוחר באי-ביי שעובד בעוד עבודה כשכיר, עובד כשכיר, מגיע בערב הביתה, שעתיים ככה סוחר קצת באי-ביי? אין בעיה בכלל, כמו שהסברתי קודם, המס הוא פרוגרסיבי, כמובן שאם יש לו הכנסה גבוהה ממשכורת, אז ההכנסה שלו מהעצמאית תתווסף להכנסה שלו משכורת, והוא ישלם את המס בהתאם. אין ניגוד או אין בעיה להיות היום גם שכיר וגם עצמאי, עוסק פטור, עוסק מורשה. מה שחשוב זה לדווח על כל העסקאות, לשלם את המס הנכון, גם את הנושא של ביטוח לאומי, ואם הוא הגיע למס גבוה, הוא מגיש מדי שנה דוח שנתי, ובדוח שנתי הוא בעצם מודיע לרשויות המס מה היו ההכנסות שלו. אם הוא נדרש לשלם מקדמות, לעתים העצמאים נדרשים לשלם מקדמות, הוא משלם מקדמות. אם הוא שילם מקדמות מעבר לנדרש לפי התחשיב, הוא יקבל החזר. ואם הוא שילם פחות, הוא צריך להוסיף את ההפרש. רמי, אז כל כמה זמן בעצם אני צריך לדווח? כל שבוע, כל חודש? אם אתה עוסק פטור, פעם בשנה. רצוי להגיע לפני תום שנה, סביבות החודשים, ספטמבר, אוקטובר, כדי לוודא שלא עברת את המחזור ולא ניתקע בבעיה עם מע"מ, וגם כדי להכין אותך מבחינת חבות המס, תכנון מס ראוי. כלומר, לראות בעצם מה היו הכנסות, מה היו הוצאות ומה המס הצפוי, מה התשלום לביטוח לאומי וכו'. אם אתה עוסק מורשה,
אז אתה אמור לדווח אחת לחודשיים, אם אתה עוסק מורשה קטן, אם אתה עוסק מורשה גדול, מעל 1.5 מיליון, אז פעם בחודש. לביטוח לאומי, מהמוסד לביטוח לאומי, ברגע שהודעת להם שאתה בעצם עצמאי וההכנסה שלך היא כך וכך, אתה תשלם את המקדמות, תקבל פנקס הביתה ואותם תשלם. את החומר צריך להביא לרואה חשבון, כמו שאמרתי, כדאי ורצוי לפני תום השנה, כדי שנוכל לערוך תכנון מס ראוי, ותדע איפה בעצם אתה חי ועומד. מה שאני רוצה להוסיף זה שגם חשוב מאוד שיהיה רואה חשבון שבאמת מבין במסחר באינטרנט, באי-ביי, בדרופשיפינג, הוא חי ונושם את העולם הזה, וזאת אחת הסיבות שאני אישית נמצא אצלך, רמי, כי אתה באמת מומחה בדברים האלה. תודה רבה לך. לא כל רואה חשבון יודע ומכיר, וקיבלתי כבר כמה טיפים מרואי חשבון אחרים שגרמו לי לנזק לא קטן. קודם כל תודה לך. תודה. אני רוצה לשאול אותך, רמי, למה אני צריך רואה חשבון בכלל? זה לא נשמע לי כזה מסובך. אני לבד אלך למס הכנסה, למע"מ, יוציא כמה חשבון. אני יכול לעשות את זה לבד? אני באמת צריך רואה חשבון? כמו שאני אומר, שוב, אפשר להכין את זה לבד. מה שחשוב זה ההכוונה הראשונית של הרואה חשבון, בעצם להסביר ללקוח מה הוא מחויב, איזה הוראות ספרים חלות עליו, איזה חובות חלות עליו, שלא חס ושלום יגיע סיטואציה שהבחור לא ניהל או הגברת לא ניהלו את הרישומים הנדרשים לפי תקנות מס הכנסה, ואז הסנקציות, כמו שאמרתי קודם, קשות מאוד, פסילת ספרים, אי רישום תקבולים וכיוצא באלה. אז מפגש ראשון הכרחי לטעמי עם הרואה חשבון. הבחור או העוסק יכול לנהל את הספרים לבד, רצוי להביא את החומר לרואה חשבון. הרואה חשבון מכיר את כל המטריה, הוא יודע איזה הוצאות מוכרות, איזה הוצאות לא מוכרות, מה אפשר לתאם. אני חושב שזה קצת מורכב מדי למי שלא חי בעולם הפיננסי ומכיר, החוקים הרי משתנים חדשות לבקרים, כל יום יוצא תקנה חדשה, כל יום יוצא חוק מעדכנים את הסכומים שמוכרים. כדאי ורצוי להגיע לרואה חשבון, מה גם שההוצאה היא הוצאה מוכרת וזה לא בשמיים. היום עלות של הגשת דוח חד פעמי בשנה היא נעה בין 1,000 ל-2,000 שקל, תלוי בגודל החומר ובכמות החומר. באותו מעמד גם נדרשים להגיש הצהרת הון, חשוב לציין שגם זה מאוד חשוב להגיש הצהרת הון ראשונה נכונה, מפני שעל סמך הצהרת ההון הזו בעצם מתבססת כל הצהרת הון הבאה, שאם היא באה לאחר מספר שנים, וכשיש פערים בהצהרות הון ואין הסברים מספיק למקורות, זה עוד סיבה שאותו לקוח יכול להיכנס לצרות צרורות מול רשויות המס. טוב, רמי, האמת אתה קצת עשית לי כאב ראש עם כל המושגים האלה. אני אשמח אם אתה תמשיך לנהל לי את הדברים, כי אני כבר כמה שנים ועדיין לא מבין בזה כל כך טוב. וחברים, כמו שאני תמיד אומר, אם אתם הולכים לרופא, אתם לא יכולים לעשות ניתוח לבד בבית, או שכן, אבל ככה זה ייראה. אז כשאתם הולכים לרופא, אתם הולכים לרופא הכי טוב. וכשאתם הולכים לעורך דין, אתם רוצים את העורך דין הכי טוב, וגם כמו שאומרים, רואה חשבון, אתם צריכים את רואה החשבון הכי טוב שמתמחה בעסק, במסחר, במה שאנחנו מתעסקים בו. הסנקציות פה הן די קשות, אז באמת לפחות אני ממליץ לכל אחד לא להתקמצן על עוד כמה שקלים בחודש, ולתת לאיש מקצוע שהוא באמת מבין בזה לנהל לכם את העניינים. רמי, יש לי בעיה. בבקשה. אני גר במרכז, בנתניה, ואתה גר בחיפה, ויש פה גם הרבה אנשים שהם מתל אביב, ומרחובות, ומאילת. מה, הם צריכים כל חודש לבוא אליך לחיפה? איך זה מסתדר? אף אחד לא צריך להגיע היום. האינטרנט הוא דרך פופולרית ונוחה מאוד להעביר נתונים. אפשר להעביר באימיילים, אפשר להעביר בסריקה. כמו שאמרתי, אין צורך להגיע כל חודש, ואם אתה עוסק פטור אז רק פעם בשנה. אפשר היום לדבר בטלפון. אנחנו פותחים תיקים היום אנחנו מחוברים לרשות המיסים בתוכנה שנקראת שם, שירות עיבוד ממוכן של רשות המיסים. כלומר, אני צריך לדוגמה כדי לפתוח תיק את תעודת הזהות, חשבון בנק ופרטים על אותו עוסק, הוא חותם לי, אני פותח לו תיק ממוחשב דרך המחשב, אנחנו נפגשים פעם בשנה, אפשר להגיע, נשמח להגיע, יש לנו משרד נחמד, נפנק אותו עם כוס קפה טוב
וכולי, אבל גם אפשר הכל דרך היום, דרך סריקות ואינטרנט, אין צורך להגיע באופן ידני, ואני חושב שגם נחסוך לו המון כאבי ראש, לגשת למוסדות, לעמוד בתורים, לפתוח תיקים, לא תמיד יודעים מה רוצים, לא תמיד יודעים איך לפתוח, מסתבכים ואחר כך באות הבעיות. רצוי להגיע לרואה חשבון, גם אם לא אליי, גם אם מישהו באזור שלכם שמבין את התחום ומכיר, כדאי לקבל שירות מרואה חשבון מקצועי, זה תמיד עדיף על פני להיות לבד. זה כמו שלא הולכים לבית משפט לבד, או איך אומרים, או הולכים לרופא, כשכואב לך, כדאי להגיע לרואה חשבון, לקבל שירות. אז באמת חברים, אני חייב לציין שהקפה פה מצוין קודם כל. רמי, איזה קפה אתה קונה? אני רוצה גם לקנות כזה הביתה. זה קפה מיוחד שעולה הרבה כסף. קודם כל תצליח בעסקים, אחר כך ניתן לך תמונה. אני יכול להגיד לכם שמה שאני אישית עושה זה פעם בחודשיים אוסף את כל המסמכים, כל הקבלות, כל הדוחות שלי, ושולח אותם בדואר 24. זה עולה משהו כמו 8 או 9 שקלים, זה מגיע למחרת, פשוט הולך לדואר בנתניה, נותן להם מעטפה, למחרת זה כבר נמצא אצל רמי, והוא כבר יכול לעבוד על המסמכים שלי, ממש אין צורך להגיע, לא כל שבוע ולא כל חודש. אולי רק פעם ראשונה ככה, להכיר אותך, נכון? כן, נשמח להיות אתכם. רמי, קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה רבה. שמחתי לעמוד. אתה ככה הקדשת לנו מזמנך, אני יודע שאתה מאוד מאוד עסוק. מן הסתם חוץ ממני יש לך פה עוד המון סידורים היום, יום ראשון, תחילת שבוע. אז תודה רבה באמת. אנחנו עוד נתראה. מקווה. וחוץ מלשלוח אליך את הפעם בחודשיים את המעטפה, אני גם אשמח לבוא לשתות קפה. תכף אולי אנחנו נלך לשתות קפה באמת ביחד. קפוצ'ינו. חברים, אז ככה דבר אחרון באמת שאני הצלחתי לשכנע את רמי, זה לכל הצופים של הוובינר הזה, של ההקלטה, לכל התלמידים של הקורס, לתת פגישת ייעוץ ראשונית בחינם. אתם יכולים לבוא, לשבת עם רמי ולשאול אותו את כל מה שאתם צריכים, את כל מה שמעניין אתכם, לקבל הכוונה, לקבל ייעוץ בחינם לגמרי. כל מה שאתם צריכים לעשות זה או להיכנס לאתר האינטרנט של רמי פררו שמופיע לכם עכשיו על הצג, או להתקשר למספר שעכשיו מופיע, לקבוע פגישה, ורמי ישמח לארח אתכם עם הקפה המצוין שיש לו כאן. האתר שלנו נקרא פררו אביטל, רואה חשבון. כן, הם יראו את זה כאן על המסך. אוקיי. רמי, אז כמו שאמרתי, באמת תודה רבה. אני ככה שמח שאחרי כמה רואי חשבון פחות מוצלחים, סוף סוף הגעתי אליך, לבן אדם שבאמת מבין בתחום של מסחר דיגיטלי. שיהיה לך שבוע טוב ונלך לשתות קפה. כן, בבקשה, תודה רבה לך. ביי חברים, להתראות, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.